במצב הזה אפשר לחתוך בשני ספינדלים יחד. סאב ספינדל כמו? זה סאב ספינדל. כן. הוא גם יכול להסתובב, גם יש לו ציר, יכול לקרסם, לעשות כריתה במצב הזה. גם יכול לעבוד במצב האופקי, ככה. ככה הוא יכול לעשות כריתה, וגם במצב הזה אפשר לעשות כריתה. יש פה גם ציר. מכונה של קוסמים זה? זה נגיד יכול לעשות כמה זה צריך. ודיוק של תזוזה הזאת זה גם אותו דיוק גבוה, כמו צירים XYZ. כמה זה? 3 מיקרון או משהו כזה? מיקרון, עשירית של מיקרון. דיוק של צירים זה עשירית של מיקרון. של צירים, החלק. אין טלפון, אצלי ביד. זהו. הוא גם מסתובב וגם ציר. ויש אפשרות גם לעבוד בחריטה עם משען הזה. זה מצב, עוד יש מצב כזה. הוא לא מסתובב במקום. הוא מסתובב רק בסוף. זה ביטחון. שהוא יסתובב רק שם. מה זה הסבון הזה? זה שמן קירור. הסבון? ככה הוא עובד כמו משען לחריטה. זה קרנר. זה קרנר שעובד כמו משען לעשות חלקים ארוכים. וגם הוא זז. יש לו גם, כשהוא מתקרב לחומר, יש הגנה אלקטרונית שמאפשרת ללחוץ רק עם לחץ מסוים, לא יותר, לא פחות. יפה.